שיר משה ובני ישראל את השירה הזאת לאדוני ויאמרו לאמור השיר על אדוני כגאו גאה סוס ורוכבו רמה בים. טוב, הגענו לשבת פרשת שירה, אנחנו עדיין בימי השובבים, נשאר לנו עוד שבוע אחד עד גם פרשת יתרו וגם משפטים, שתי שבועות. אם כן, אז השיר משה. הגמרא אומרת שמכאן למדנו שיהיה תחיית המתים. אז שר לא נאמר, הרי איך היה הסדר שאמר? משה שר וישראל איתו. איך הם הצליחו לשיר אותו דבר? רוח הקודש שרתה על כולם. 600,000 איש. כולם קיבלו רוח הקודש, והשירה נאמרה במילה, מילה, במילה, ביחד, כולם יחד. מי יודע איזה הקלטה אנחנו מעתידים לשמוע לעתיד לבוא משהו אפלה ופלא, ואת המנגינה שהם ניגנו את זה. אז ישיר משה. ישר לא נאמר, אלא ישיר, שעתיד לשיר בתחיית המתים. מכאן, לתחיית המתים מן התורה, כי בתורה לא כתוב פירוש תחיית המתים. למה? כיוון שהקדוש ברוך הוא לא רוצה שנעשה על מנת לקבל פרס, אלא נעשה הכל לשם שמיים, נקי, טהור, לכבוד שהוא ציווה אותנו. למה אומרים לשם יחוד? לעשות התורה ליוצרנו ולעשות את צום בורנו. זו הסיבה. אז משה ובני ישראל, כלומר יחד, כולם אמרו אותם מילים, יצא להם מהפה ביחד. ומה אמרו את השירה? זה הבעיה. זה שירה נקבה, ולא שיר. לכן יש אחרי זה שעיבוד, אנחנו עדיין בגלות. מחכים, מחכים ומחכים. מתי יהיה השיר שאמר ישעיה, השיר יהיה לכם כדי להתקדש חג. ואז ויאמרו לאמור, מה זה יאמרו לאמור? אומר רבי שמעון בר יוחאי, כל מי שאומר שירת הים כל יום, אומר אותה בכוונה, וחושב בעצמו, כאילו אני עומד כעת על שפת הים, והנה המצרים רוצים להטביע אותנו, והם רוצים להרוג אותנו וזורקים עלינו אבנים, חיצים ובליסטראות, בקבוקי תבערה, כבר הפסיקו להגיד מולוטוב, וכן על זה הדרך, והוא אומר את השירה בשמחה, כאילו אני עומד על הים כעת, והנה אני רואה את המצרים, נופלים בתוך הים, צללו כעופרת במים אדירים. ואז נמחלים לו כל עוונותיו, אומר רבי שמעון, והוא זוכה לומר את השירה לעתיד לבוא, שנאמר ויאמרו לאמור, לאמור והוא זמנה. זה באותו המצב שהם היו אז. לאמור בזמנה דעת מלכה משיחה, זמן שיבוא מלך המשיח. לאמור בזמן שהמתים יחיו. לאמור בזמן הגאולה. לאמור יחד עם האבות הקדושים, אברהם, יצחק ויעקב, משה, אהרון, יוסף ודוד וכל הצדיקים. ויותר מזה, הוא מביא שם שבאו האבות באותה שעה ועמדו שם ואמרו שירה יחד עם ישראל. כי כשנגאלו ישראל, גם האבות היו בנחת. והגמרא אומרת על הפסוק, ויראו אותנו המצרים ויענונו. ויראו לנו ולאבותינו, זה בפרשת כי תבוא. איפה ולאבותינו? יראו לנו. אלא שאנחנו בצער, האבות בקבר מצטערים איתנו. וכשאנחנו בנחת, אז הם נחים. מתי הם ינוחו? שהקדוש ברוך הוא יגאל אותנו. שהמשיח יבוא. נתפטר כבר מכל מה שיש לנו מסביב. מכל הצרות, ואז יהיה שקט. ואמרו לאמור, זה לעתיד לבוא.
מה אגיד, מה אמרו? השיר על השם. שימו לב שבכל שירת הים לא מוזכר משה רבנו. כל מה שהוא עשה הוא לא נזכר. גם בהגדה של פסח, תפתח את כל ההגדה לכל האורך. חוץ מאז השיר משה, הוא לא נזכר. כי הגאולה היא לא על ידי בשר ודם, אלא על ידי הקדוש ברוך הוא בכבודו ועצמו. כתוב בתהילים, ושב תשועת אדם. כל גאולה שהייתה על ידי בשר ודם, היא לא נמשכה, נפסקה. ככה היה בזמן גאולת מצרים. משה לא רצה לגאול, כי הוא שאל את הקדוש ברוך הוא. ואמרו לי מה שמו, מה אומר עליהם, אמר לו, אהיה אשר אהיה, אני הייתי עימם בצרה זו, אני עימם בצרה אחרת. אז אמר לו, שלח נא ביד תשלח, למה אתה רוצה לערב אותי בעסק הזה? אבל בסוף הקדוש ברוך הוא גזר עליו, והוא עשה מה שעשה, ולעתיד לבוא, הוא יבוא בשעת הגאולה, כן? נראה אותו עין בעין. כתוב בנביא, מוליך למין משה זרוע תפארתו. אז משה רבנו בעצמו יבוא. לכן יש שאלה, התם סופר נשאל, מה יהיה עם אישה שהתחתנה עם שני בעלים? כלומר, בעלה הראשון מת, לא עליכם, והיא לא יכלה להיות לבד עם ילדים, התחתנה עם בעל שני. אז אם מי תקום? אם הבעל הראשון או הבעל השני? לפי הזוהר משמע שהיא תקום עם הבעל הראשון, כיוון שהוא, היא הייתה איתו, והוא הביא ממנה ילדים, והיא הביאה ממנו ילדים, אז היא שייכת לו. אבל לפי הפשט זה לא כך. כיוון שהוא מת, אז פקע הנישואין. קידושין שאדם מקדש אישה, זה או על ידי גט זה נפסל, הקידושין מותרים, או חס ושלום מיתת הבעל. וכאן, כיוון שהבעל מת, אז היא נקראת אשתו, היא לא נקראת אשתו. לכן גם תדעו, יש את ההלכה הזאת, צריך לדעת, שלא יבוא ולא יהיה. אדם שמתה אשתו, הקדיש צריך להיות של הבנים. נכון שלפעמים גם האבא אומר קדיש הבעל, אבל לפי הפוסקים זה לא כל כך משפיע. למה? ברגע שהיא נפטרה, אז פקעו הקידושים, בטלו. אז אין לו שייכות אליה. אבל הבנים, הם נשארים הבנים שלה לנצח. אז לכן, הנחת רוח של הקדיש, הוא תמיד נחנך את הילדים. אפילו חס ושלום, שלא יבוא ולא יהיה רצון. ילדים קטנים, למדים אותם לומר קדיש. וזה נחת רוח גדול, גם לאבא, גם לאמא. אבל זה שהאבא אומר, זה כמו אדם זר כעת. נכון שהיא סיעה בעדו, יש איזו שייכות, כי הוא נהנה ממנה. בשלה סדרת הבית, טיפלה בו, עשתה מה שעשתה, נתנה שירות לבית, והוא על ידה זכה למה שזכה, זה כמו אדם שסייע בעד השני. אבל עיקר המצווה, עיקר התועלת, זה הילדים. לכן אדם משתדל מאוד להדריך את הילדים שלו כמה שאפשר, בדרך השם, כדי שאחרי 120 שלו, הילדים יעשו לו הרבה הרבה נחת רוח. אם הראשון לא היה ילדים, מהשני יש ילדים הרב. כן, אז יש אומרים כך. נפקה מינה, איפה קוברים אותה? אחרי שהיא נפטרת. אז היא, ככה הזוהר אומר, היא הולכת לבעל הראשון, ולא לבעל השני. היא שייכת לראשון, קדמה. אבל חתם סופר כותב, שלפי הפשט היא שייכת לשני. אומר, אז מה נעשה? אומר, זהו, יבוא משה רבנו אז. הוא יבוא והוא יחליט מה עושים, כי הוא הרב של כולנו. אז הוא יגיד איפה
למי היא שייכת. אבל כל אחד יש לו בת זוג שלו, שנקבעה לו בשמיים, הוא ייקח אותה. גם אלה שלא התחתנו, שערו רווקים, לא לכם, והוא אומר אין לו בת זוג. יש לו, רק הוא לא יודע למצוא אותה. לא יודע, או שהוא לא, הוא מתפלל, אני לא יודע מה הסיבה. אני לא בא לשפוט אחרים חס ושלום. אבל אחרי שיבוא משיח, כולם יש להם בנות זוג. בפרט מי שכן התחתן, במעלה גדולה. הזוהר כותב, הוא לא ייכנס לגן עדן אם לא נשא אישה. לכן הוא צריך לשאת אישה. סיפרתי לכם פעם מה היה. מורבי סיפר שהיה ללומדים בבגדד, והיה רבי יהודה פתיה, ולמדו יחד זוהר פרשת משפטים. שם יש כל העניין של הגלגולים והנשמות, שם מובא הזוהר שאמרתי לכם, למי שייכת האישה. שם למדו, ולמדו גם שכל אדם חייב בפריה ורבייה. מה זה פריה ורבייה? צריך להביא בן ובת, לפחות. מחלוקת בין הלל לשמי. לפי בית שמי צריך להביא שני בנים. אבל הלל לא כך אמר. הלל אמר צריך בן אחד, בת אחת. אבל מרן השולחן ערוך הוסיף, בתנאי שהבן יכול להביא ילדים. אז זה כאן בעיה. אם הבן לא יביא ילדים, אז לא, הוא לא קיים פריה ורבייה. הביא שבעה בנים, ובת לא הביא, הוא לא קיים פריה ורבייה. הביא בת, והבת לא התחתנה ולא הביאה בנים, יש לו בעיה. היה עליו השלום, לא אזכיר שם, תמיד חכם גדול, עצום מאוד בדור שלה לפנינו, והיו לו בנים, ולא כולם התחתנו, לא יודע, השם מרחם. והיה לו גם בת אחת, בת יחידה, והבת הזו לא התחתנה. הוא היה תמיד מצטער, מה אני אעשה עם פריה ורבייה? אני שמעתי את זה בראשונה, הייתי בחור, אמרתי, מה, יש לו בנים, יש לו בת. זה בסדר, עד שלמדתי אבן העזר, שם באבן העזר, הלכות פריה ורבייה כתוב, שהבת צריכה להתחתן ולהביא ילדים. ואז יקרה שהוא קיים פריה ורבייה. למה? הפריה ורבייה ואתם פרו ורבו, שגם הילדים שלנו יביאו ילדים. אחרי אדם צריך להתפלל על זה מגיל אפס. לפני שמתחתן, שיהיה לו אישה בת בנים, ויהיה לו ילדים, והילדים שלו יוכלו ללדת, והבנות יוכלו ללדת, שלא יהיה אחד מהם בלי חס ושלום. זה לא פשוט. אמנם זה הכל משמיים בסוף. הזוהר אומר, אם ראית אדם שלא עלינו השתדל ועשה הכל, נשא אישה ולא הביא ילדים, מה הסיבה? הזוהר אומר, יש סיבה. הסיבה היא שבגלגול הקודם האיש הזה לא התחתן. והתפנק. זאת ארוכה, זאת קצרה. זאת תורן, זאת ננסית, זאת רחבה, זאת עקומה, זאת ככה, זאת יש לה אוזן כזאת, כל אחד, כל דבר מצא משהו. אז זה לא התחתן, ואפילו שהיה תמיד חכם, ונפטר רווק, מענישים אותו, מחזירים אותו בגלגול. והפעם הוא בא בלי בת זוג, ואז הוא מסכן, מוצא, בסוף מוצא איזה בת זוג, סליחה, היא כן מוצא בת זוג, אבל ילדים לא, אין לו, זה העונש שלו. ויבוא פעם שלישית, ואז אביא ילדים. אז אין דבר בחינם. לכן אדם משתדל תמיד, צריך לא מאוד מאוד להיות בעולם הזה, איך אומרים בערבית, בסית, יענו, תזרום עם הזרם, נו. אז יש אישה כזאת ויש כזאת, אז תיקח, זה מה שיש ותמשיך הלאה. ואל תסתכל לא ימינה ולא שמאלה, תסתכל רק מה הקדוש ברוך הוא רוצה. שהוא הביא אותנו לעולם, שכמו שאותנו ילדו, גם אנחנו נוליד ילדים. וככה בעזרת השם, אמנם מובא שאם גידל ילד יתום בביתו, עכשיו לא כאילו ילדו, הגמרא אומרת. מאיפה למדנו? כתוב בדברי הימים,
ובתיה היא ילדה את, למה כתוב, לא כתוב שמו של משה, אבל כתוב שם אחר. כבר שואלת, וכי היא ידעה אותו, הרי היא רק גידלה אותו, מכאן שמי שגידל יתום או איזה ילד בתוך ביתו, כאילו ילדו. זה נקרא שהיא ילדה אותו. אז לכן, מכאן למדנו, גם יש עניין, כתוב בספרים, שאם אדם רואה שאשתו לא הרה, יאמץ ילד, גדלו ילד. אבל ילד יהודי, לא יקחו מאיפה, מסודן או משנחאי, או אני יודע מאיפה. אלא ייקח לו ילד יהודי, גדל אותו. אני זוכר, היה לנו שכן פעם, לפני 40 שנה, נפטר עליו השלום. היה לו, אשתו לא הייתה הרה. בסוף מה עשה? הלך לקח איזה ילד מהמשפחה של אשתו וגידל אותו אצלו בבית. גידל אותו והיה מחנך אותו וקנה לו בגדים, היה קונה לו מתנות, לחגים, הכל. הוא היה בא לבית הכנסת להתפלל ואשכנזי. ואחרי שנתיים פתאום אשתו הרה. ואחרי זה הביא ילדים, ואיזה ילדים. הפכו את כל השכונה, היו הופכים. כן. אז זוכים, הנה, זוכים, אנשים זוכים שיש להם ילדים. לכן, זו זכות גדולה מאוד. רבא היה מאחים רבי יהודה פתיה. אז רבי יהודה פתיה עליו השלום. היה שם יהודי אחד, לא אזכיר את שמו, כי זה שם משפחה מוכרת, אבל אין לה קשר לכאן ולא לחולון. אז זה היהודי הזה, היה יהודי תקיף. והיה לו שבעה בנים, אז זה יש לו רוח, שבעה בנים, זה אפנדי גדול. אז היו לומדים, תום אמר לו, נגיד קוראים לו אבו שחק, אבו שחק, אתה תבוא בגלגול, אומר לו הרב. אומר לו, למה? אני לומד תורה, אני נותן צדקה, הבאתי ילדים, התחתנתי. אמר לו, מה אין לך בנתי, אין לך בת. אמר לו, מה אני אעשה, אשתי מביאה רק זכרים. אמר לו, אין, זה טוב בגלגול. אמר, טוב, אשתי הפסיקה ללדת, די. ותעמוד מלדת. לא יכולה להירות עוד. אמר לו, טוב, אתה יודע מה? יש פה איזה אחת, לא לכם, חוץ מכם, שהיא באה ואוספת צדקה. והיא עיוורת בעין אחת. זה כזו גם עקומה קצת, עקום. תקח אותה, תחתן איתה, ואולי אני אתפלל עליך, היא תביא בת, ואתה תנצל מלבוא בגלגול. אמר לה, הילדים שלי יהרגו אותי. אומר, אף אחד לא ידע. אנחנו פה בשקט, נעשה את זה בחשאי, נישואים חשאיים. חתן אותו, אמר מה, את זאת אני אמר כן בשביל לנצל מגלגול. בסוף לא לקח. אבל יש זוהר, הזוהר בפרשת וישב, זוהר מקשה. זוהר מקשה, רבי יוחנן היה ראש האמוראים. הוא נקרא מתקיפי ערד ישראל. הכי תקיף היה בארץ ישראל. והוא היה גיסו של ריש לקיש, זה רבי יוחנן האמורה. הוא חיבר תלמוד ירושלמי. ורבי יוחנן הוא שהחזיר בתשובה את ריש לקיש, יפה תואר, יפה מראה. ובקיצור, הוא, לא עליכם, היו לו 10 בנים. כלומר, כך אומרת. ובר מינן, חוץ מכם, חוץ מאיתנו, כולם מתו. ואפילו קבר לא נשאר מהם. נשאר מהבן העשירי, נשאר עצם קטנה. והוא היה קושר אותה בגלימה שלו, והוא היה, התקיף, היה הולך לבתי אבלים חוץ מכם, מנחם את האבלים, מה שיהיה, איזה מקרה שלא יהיה, ומראה להם את העצם. והיה אומר להם, דן גרמה דעשירה אביר, זה העצם של הבן העשירי. תוספות שמה שאלו, איך הוא היה עושה את זה? הרי זה צריך קבורה, וגם זה מתמה.
עצם כעדשה. תרצים התוספות שזה היה עצם קטנה מאוד, פחות מעדשה. אז מה העניין? הם כותבים שם שהם מתו על ידי איזה אסון, שברמינן היה איזה דוד של מים רותחים, מרותחים, והם נמסו כולם. בשלו שם, לא נשאר בהם, רק עצם אחת קטנה. והוא קיבל תנחומים על הכל. ידע, זה רצון השם, נשאר שפוי בדעתו ושלם. והיה הולך ומנחם אותם. ופה תראה כמה היה אוהב את התורה, שכן, מה הוא עשה? יום אחד הגמרא אומרת, היה רוחץ בנהר. היה רוחץ בנהר, והוא היה יפה תואר. מעבר לנהר, ראה אותו ריש לקיש. ריש לקיש זה היה שודד, ראש השודדים, ריש לקיש. ואז ראה אותו מעבר לנהר, מרחק, היה איזה חצי קילומטר, קילומטר, שחה את הנהר, שם את הבגדים שלו, שחה, עכשיו זה אישה. ושחה את הנהר, אמר, אני אקח את האישה הזאת. הגיע אליו, רואה איזה גבר. אז הוא אומר לרבי יוחנן, שופרך לנשה, היופי שלך מתאים לאישה, לא לגבר. רבי יוחנן עונה לו, חילך לאורייתא, הכוח שלך ששחית בשנייה אחת את כל הנהר, והצית זרם של מים עזים, מגיע לתורה. אמר לו, מה אתה, איפה אני מהתורה? הוא פושע, הוא עשה איזה עבירות, כמה רציחות, כמה גניבות. מה לא עשה? אמר לו, תשמע, אתה מקבל עליך כעת, לחזור בתשובה, עכשיו. אני אתן לך את אחותי, שהיא יפה יותר ממני. מה אתה אומר? אמר לו. אמר לו, כן. קיבל עליו. במקום, קיבל עליו, לחזור בתשובה. בא לחזור לקחת את הבגדים, לא יכול. מאיפה הכוח שלי? היה לי כוח, מקודם שחיתי, אומר זהו. קיבלת עליך תורה, אז הכוח, השרירים, זה לא מה שהיה מקודם. בדקה אחת, התחלף הכל. אז הוא מצא סירה, אני יודע מה, לקח את הבגדים, שחתן עם אחותו. ובאים מן הילדים. אחרי זה בגמרא מובא שיום אחד הם כל הזמן היו לומדים יחד תורה. אתה רואה, רבי יוחנן אומר כך, ריש לקיש אומר כך, סברות. והיה גאון גדול נהיה. קראו לו רבי שמעון בן לקיש, אבל עדיין היו מכנים אותו ריש לקיש. בהרבה מקומות בש"ס תמצא, ריש לקיש אומר כך, אתה רואה ריש למד גם כתוב בראשי תיבות. לא היה להם דיו בדפוס, אז חסכו. ריש לקיש אומר כך וזה. בקיצור, יום אחד לקחו ביניהם על הסייף ושאר הכלים. הרי כלי הוא דבר שמקבל טומאה. אבל ברגע שהוא לא כלי, הוא לא מקבל טומאה. מתי זה נקרא כלים, מתי זה לא נקרא כלי. לקחו ביניהם, ויוחנן אומר כך, ריש לקיש אומר כך. אז ריש לקיש עמד על דעתו, ורבי יוחנן היה תקיף. אמר לו, כן, לסתאה ידע בלסתותה. אתה, הוא היה חוץ מכם ליסטים, היה שודד, והוא מכיר את ה... אז אמר לו, מה, למה אתה אומר עליי כך? רבו ביניהם, נתן עיניו בו רבי יוחנן, וריש לקיש חלה. באה אשתו, שהיא אחותו של רבי יוחנן, אמרה לו, תעשה למען הילדים הקטנים, פלל עליו שיחיה. אמר לה, אז עזבי יתומייך, אני אחיה, יש פסוק. אני אפרנס אותם. ונפטר ריש לקיש. נפטר ריש לקיש, והוא היה גידל את הילדים. אבל היה יושב ללמוד, ואין לו חבר ללמוד. היה לו את ריש לקיש, היה חריף מאוד. צריך לבכות, רבי יוחנן. בא לבית המדרש, בוכה. בא לבית הכנסת, בוכה. אמרו, מה יהיה? די, עבר שלושה לבכי, שבעה לאבלות, 30 לתספורת, מה? והוא כל הזמן בוכה.
מה יהיה איתו? התחילו לתפוס את רבי יוחנן, מנסים להרגיע אותו. לא הרגיע. היכן את בר לקישה? היה צועק, איפה אתה ריש לקיש? היכן את בר לקישה? מה עשו? שלחו אליו את רבה שילמד איתו. וישב היה לומד איתו. כל דבר שהיה אומר לו רבי יוחנן איזה הלכה, הכל בעל פה. הוא היה אומר לו, כן, תנא דמסייע לך, יש לי משנה שאומרת כמוך, ואומר לו את המשניות בעל פה. זה מרגיע, זה משמח, והתורה משמחת. אומר לו, מה אתה אומר לי כל דבר, כן, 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 שתנא דמסייע לך, תנא דמסייע לך, יש תנא שמסייע אותך, תנא שמסייע אותך. אני, איפה ריש לקיש? הייתי אומר לו, איזה דבר, הלכה, והיה מקשה עליי 12 קושיות, והייתי מתרץ לו 24 תירוצים. ואתה כל דבר אומר לי, תנא דמסייע לך, ככה לומדים? צריך שיהיה חריפות, שזה יגיד כך וזה יגיד כך, אחד יתקיף את השני, ואחר כך יגיעו לעמק השווה, יבררו את ההלכה. ככה לא לומדים. תתחיל לבכות עוד יותר. אחד בר לקישה. עד שהגמרא אומרת חלה חלה ושכח את כל לימודו ובר מינן דעתו גם לא הייתה מיושבת עליו והוא הולך בגדים קרועים וכולו זה. עד שבאו החכמים ראו אין פתרון פללו עליו ונפטר רבי יוחנן אז אמרו תראה מתו לו 10 ילדים נשאר חזק חסון נפטר החבר שלו בלימוד, שהוא לומד איתו תורה, שזה היה מחזיק אותו התורה, דרך הלחיות. אז פה רואים מי שלומד תורה, כמה זה חשוב. כך היה, אני ראיתי את מרן עליו השלום, הייתי איתו, בדל החיים. ובסוף ימיו, היה איזה רופא משוגע אחד, בגאווה של הרופאים, צריך להיזהר מזה. אז הוא הרי קיבל שבר באגן הירחיים. ואחרי זה היה איזו תקלה, אז דרך כלל לעמוד על הרגליים. עשו לו ניתוח שם, בעין כרם, ובא איזה רופא אחד, פרופסור, שגאוותו שחקים. עשה לו ניתוח והכניס לו ברגים בתוך הזה, איזה, באפסורים נוראים. וקיבע אותו, אבל בשעת הניתוח, וזה הם לא מספרים את זה, אבל תחבא את זה, תחבא אותו, כן, תחבא אותו. לא רוצה שזה יצא החוצה. כן. אם הוא לא יכול לכתוב, אם הוא לא יכול לכתוב, מוטב לו למות מאשר החיים האלה. הכל הוא מוכן, כל האיסורים הוא מוכן. אבל הוא רוצה לשבת, לכתוב. לכתוב עוד ספרים. אבל מהשמיים לא רצו. וזה ככה נמשך עד ג' בחשבן. כל הימים הנוראים באמצע, היה באמצע הבחירות לרב ראשי, והיינו איתו ושימחנו אותו. וזה. אז מה זה חכם? ככה זה. אותו הדבר הגאון הרב אלישיב, באותה תקופה גם, בעוונותינו הרבים. היה בן 103. חלה, ושמו אותו בעין כרם. אז הוא לא יכל, היה ביקש שאפילו הסטנדר שלו, של הבית, הביאו את זה לשם. והיה יושב לומד גמרא. כמה פעמים באו הרופאים, לא הפרעו לו באמצע, לומד. הוא היה לומד כל הזמן בחשק. בן 103. אחרי זה חלה מאוד, עשו לו ניתוח בלב, ועוד פעם, ועוד, השם ישמור. היה לו כמה וכמה צרות. בסוף אמר שאם הוא לא יוכל ללמוד, הוא מבקש מהקדוש ברוך הוא שיקח אותו. כך היה. חודש האחרון לא יוכל ללמוד. והגמרא אומרת שהקדוש ברוך הוא לא לוקח את הצדיק עד שהצדיק מבקש. אז מה רוצה לומר לכם? תראו כמה היו דבוקים בתורה. איך אמר רבי עקיבא? כמו הדג שהוא חי במים. תוציא אותו מהמים, הוא לא יכול לחיות.
המים זה התורה. זה מה שאנחנו קוראים השבת, קריאת ים סוף, וישראל הלכו ביבשה בתוך הים. זה רמז שהם זכו לתורה. היו, זה הכנה לקבלת תורה. ומה יש בשבת שירה שכל כך עושים רעש ועניינים, יש כאלה היו אוכלים, שבת הזאת מכינים רגל של פרה, ממלאים אותה בהריסה, טרף שועד ההריסה? סולת. ועשו ראשי תיבות, ויהי ושלח פרעו את העם, ויהי ונהגו ראשי תיבות, ונהגו ישראל השם משמריהם, בשלח ושבת שירה לעשות חמין. אז מה החידוש? כל שבת עושים חמין. אבל לא, פרעו, שמע מה זה פרעו? פרסות רגליים עם הריסה. היו עושים שמחה גדולה. מה העניין? כי האלוהים של מצרים עדיין היה חי, והשר שלהם למעלה עדיין היה חי, נושם. אז עוד לא עשו וידוא הריגה. היה 10 מכות על מצרים, מכל 10 ספירות של הטומאה, היכה בהם מכות נוראות, משה רבנו. והיה מכת בכורות על הכל, ובלואיהם עשה שפטים, וגם שם הבעלות שלהם. אבל הם היו עובדים את היאור, ועכשיו הם באו להיכנס לתוך הים. היאור הוא שופך לים, והים זה ים סוף. ואז הגיעו לים סוף, וישראל לא יודעים מה לעשות, וישבו ויחנו לפני פי החירות בין מגדול בין הים, לפני בעל צפון, לכחות תחנו על הים. ולמה זה היה להטעות את פרעה? תראה, הכל עושים מלחמות, הכל בכל מיני קומבינציות, קומבינות. ואמר פרעה לבני ישראל, נבוכים הם בארץ. מה הוא אמר? שהאלוה שלהם הנה שם, בעל צפון, הוא נשאר, הוא משבש להם את המערכה. והזקלית לב פרעה ורדף אחריהם. לכן רצה הקדוש ברוך הוא לגמור עם פרעה אחת ולתמיד. ואז פרעה יוצא עם הסוסים ומשתולל שם. מה עשה הקדוש ברוך הוא? כתוב בשיר השירים, לסוסתי ברחבי פרעה, דמתי חייתי. הראה להם שם לסוסים סוסות נקבות. אבל איזה סוסות! היו קבוצה משוודיה, קבוצה מצורפת, קבוצה באו מתאילנד. מסין לא הביאו, למה הם נמוכים, קטנים. הביא להם מכל המקומות. וסוס, אם הוא רואה סוסה, הוא משתגע. כסוס שוטף במלחמה. ואז הראה להם את הסוסות במים, כאילו, והם נדמה להם שיש סוסות. אז התחילו להשתגע הסוסות. ויעשר את אופן מרכבותיו, אומר רבי שמעון בר יוחאי, אופן, כתוב חסר וו. כמה יוצא אופן? א' פ' נ', נו, תגיד אתה. יש לו כיסא של אדמורים. 131. גמטריה מה זה? השר של אובמה. סמך מם. סמך מם א' ל'. 131. הוא בעצמו בא להילחם עם ישראל. תראה זה רשע. ומה עשה הקדוש ברוך הוא? הוציא אותו ממקומו, לא יכל לעזור להם. עכשיו, ובגשמיות, בפועל, מה היה? אומרת הגמרא שהוציא להם אופן קדמי ימני ואופן אחורי שמאלי. עכשיו הוא לא יכול לנסוע העגלה. אם זה היה, נאמר רק צד אחד, שניהם ימנים, אז על הצד השמאלי אפשר לעשות חרקות או כל מיני, אני יודע, תחבולות. או אם היה רק מאחורה מוציא להם את האופנים, ורק מקדימה, אז היה יכול להמשיך. אבל הוציא להם אחד מפה, מפה לא יכול לנסוע. ונהגהו בכבדות. ואז הסוס התעצבן, זרק את המרכבה וזרק את זה למטה. ולמה זה? זה רמז. הזוהר אומר,
מי זה הסוס ומי זה... אומר פלוני ירד, השרים של מצרים, לכל חייל יש לו שר שלו, המזל שלו מלמעלה, ירד, והוא היה רוכב על החייל. עכשיו כשהסוס זה אותו דבר, סוס ורוכבו רמה בים, זאת אומרת סוס זה המצרי, רוכבו זה האלוה שלו, המלאך שממונה עליו, גם זה נפלו לים ומתו. ולכן אומר הזוהר, תראה מה כתוב, וירא ישראל את מצרים, מת על שפת הים. מה זה מת? וירא ישראל את מצרים, מתים על שפת הים. אומר, לא, מת. זה השר של מצרים, הוריד אותו והטביע אותו בים, והם היו אומרים שהים זה האלוה שלהם. הלו זה, אתה זוכר אותו? את קולונל גמל עבד אל זיפט. זוכר אותו? לא היה בזמנך, אתה עוד לא נולדת. הקולונל. אנא באולו מאדי חגה. הוא יום אחד היה נועם, אני שמעתי אותו ברדיו קהיר, השם יסלח לי. הוא היה כל ליל שישי דורש דרשה, בלי קדיש. כל ליל שישי. והיו מביאים נוס מליון, גינב, נוס מליון מסרים, היו באים לכיכר המרכזית בלקהירה. הון אל-קהירה, עדת פלסטין אל-קהירה, היום שגיע אותם. עדת אל-גומהורי אל-ערבייה פל-קהירה. והוא עשה פעם גומהורי אל-ערבייה מותחדה יחד עם סוריה. למה? כדי שישראל באמצע, וסוריה מפה והוא מפה, והוא כאילו יכול עלינו. כי על הביקה ועל הקעם שלו. בקיצור הדברים, אז הוא, זה מה עשה, היה כל יום חמישי בלילה, 7:30 כמו שעון. כל הבתי הרושת נסגרים, וכל הפועלים מגיעים לכיכר המרכזית בקהיר, שם היו 500,000 מסרים. ולכל אלף היה להם מפקד, שר האלף. כשהוא מוחא כפיים, הם אפילו לא מבינים מה הוא אמר, הם מוחאים אחריו. וצועקים, הוא צועק איזה צעקה, כולם ביחד, מקהלה. יא נאסיר אבו אל-חמיד, בוקה נחנה תל אביב. היה לו בן מחשמו, חביב קראו לו. יא נאסיר אבו אל-חמיד, בוקה יענו מחר בבוקר, אנחנו בתל אביב. ככה היו שרים. אז, והיו מוחאים כפיים, אז יום אחד הוא התקוטט עם מלך סעודיה. מלך סעודיה היה סעוד, הסבא של זה, פייסל. היה עוד חי, היה חולני, ככה, אבל... אז אמר, אדם מגנון. הוא לא אומר מג'נון, מגנון, המסרים, שהם שפה שלהם. זאת אומרת, זה משוגע. הוא אומר, הוא באול עליה, אנא מגנון, הוא מגנון אל אוול. כולם מוחאים כפיים, איזה בדיחה, מה? מגנון אל אוול. זה ככה היה לנו, זה היה מסרי. בקיצור הדברים, אז אתה לא זוכר אותו. כמה היו מקללים אותו בפתיחת ההיכל, ועושים לו שמתות ושמדות, בסוף המוסד השקו אותו כוס רעל, וגמרו עליו, ישן ולא קם. ובבוקר היה רבד הקהיר צועק, מת גמל עבד אל-נאסר, מין יואמן, מין יוסדיק, רח גמל, אתה זוכר את זה? רח גמל, וכל הערבים בעיר העתיקה עם דגלים שחורים, והיינו מצבעים עליהם וצוחקים, משהו היה משהו, עולם פלא פלאים. כן, אחרי זה בא הכלב השני, הסגן שלו, שהרג כמה אלפים ביום כיפור מישראל, מה שמו וזכר זכרו. אז בקיצור הדברים, זה מצרים, מצרים, לשון מצר, מצר זה מן המצר קראתי, ענן ומחוויה, הם שכנים שלנו, אנו שכן, שכן נקרא בר מצרה, בארמית. אז אומר,
אז מה היה אז השיר משה, איפה היינו? כן, ויאמרו למור, אז העתיד לבוא אנחנו נגיד ונשיר את השירה הזאת. ומה נגיד? כי גאו גאה. מה זה גאו גאה? גאו. אלא אומר גאו גאה, אומר המדרש, גאו גימל אבות העולם. שלוש אבות של העולם הם אברהם, יצחק, יעקב. שאל אותי אחד, למה בתפילה אנחנו לא אומרים מלך העולם? ברוך אתה השם אלוקנו ואלוקי אבותינו, אלוהי אברהם, אלוהי יצחק ואלוהי יעקב. תגיד, ברוך אתה השם אלוקנו מלך העולם. זה גמרא, המדרש אומר, פירוש. לא צריך להגיד מלך העולם. למה? ברגע שאמרת אלוהינו ואלוהי אבותינו, זה מלך העולם. למה? כיוון שהאבות הם היו אבות של כל העולם. ושכו אומר לאברהם, כי אב המון גויים נתתיך. אז הם אבות העולם, העולם עומד עליהם. אם הם זזים טיפה, העולם מחרב. אז אם כן, ראית מה עושה הקדוש ברוך הוא, זה הקורונה, זה פסיק קטן. והביא להם, למה? עכשיו נסגר שם אפל וכל הבתי חרושת, הם שם היו הרי, היו מייצרים לנו את כל המכשירים הטמאים ומקלקלים את עם ישראל. עכשיו נסגרו המפעלים, אין אפל, אין זה. מיליונים כעת מתים מרעב, אין להם אוכל. אם לא ימות, מי שלא מת מקורונה, ימות מהרעב. וככה זה עושה הקדוש ברוך הוא. ומכה בהם מכות. זה רק סימנים למה שעתיד להיות בקרוב. 10 מכות יביא על המצרים, פה 250 מכות. אז יהיה גם, איך אומר הזוהר, יש 3 מלחמות, גוג ומגוג, אל תפחדו. אחד בים, ואחד במדבר, ואחד סביבות ירושלים. ואז יבוא הקדוש ברוך הוא, אם לא בחמת אפי, יבוא בכל הכוח שלו, מה שלא היה בעולם. כמו אומרת, מעולם לא שחק. הוא עתיד לצחוק אז, בזמן שיבוא גוג ומגוג, שנאמר, יושב בשמיים משחק, אדוני ילעג למו. ואז ידבר אלינו באפו, בפי שיא הזעם, בחרונו יבעלמו. אומר הזוהר, מה פירוש? אומר, תראה, כל מלחמה שיש, יש ביניהם קצת חיים. פה יש שבויים, פה יש, אני יודע, ניצולים, פה יש פליטים. אומר, במלחמה הזאת, אתה שומע? אין פליטים, אין שבויים, אין כלום. השמדה טוטלית עושה להם. סמט. אז תרשום לפניך, בבקשה. אז זה אומר, זה לעתיד לבוא, כי גאו גאה. למה? סוס ורוכבו רמה בים. סוס זה המלאך, זה סוס זה המצרי, למטה. ורוכבו זה המלאך שמנהיג אותו. הוא אומר לו, ככה תעשה. רמה בים, כולם זרק אותם בים. ואז ראו אותו, את הקדוש ברוך הוא, הגמרא אומרת, אפילו תינוקות, היונקים, יונקים באמצע השירה, ואנחנו רוצים את הים. התינוקות לא מעניין אותם. הם יונקים חלב מאימם. שמטו את הדד של האימא שלהם, והם היו פתאום התחלו לדבר. והתינוקות מצביעים ואומרים, זה אלי וענבהו, אלוהי אביו הרומנו, מה זה אלי? אומר, הם ראו את הקדוש ברוך הוא, הם מכירים אותו, זיהו אותו, מאיפה הם מזהים אותו? אומר, הרי הם היו, שהיו באים ללדת אותם היהודים, היו מפחדים מהמצרים, איפה היו הולכות? לשדה. והיו הולדות אותם בשדה. 6 בקרס אחד, 6. זה הולך סטוק של 6, פה אין פחות משהו. והיו באים המצרים, אומרים כל השדה היה מלא תינוקות של יהודים. ומה היה עושה הקדוש ברוך הוא? פתחה האדמה את פיה, בלעה אותם, חיסתה עליהם. הלכו, הביאו מחרשות,
הביאו קומביין מסין, זה בשביל זה, עכשיו יש עם הכל של סינים. וחרשו את האדמה, לא עזר להם, על גבי חרשו חורשים, העריכו למען איתם. זה פסוק יחיד בתנך, שזה הולך ועולה, בסדר עולה. על שלוש, שתי אותיות, גבי שלוש. חרשו ארבע, חורשים חמש. העריכו שש אותיות, למען איתם שבע אותיות. אז זה הולך, זאת אומרת, אנחנו רק הלכנו והתרבנו. ואז הקדוש ברוך הוא בעצמו, תלך, הוא בעצמו יורד. נהיה מטפל של תינוקות. עכשיו אני מבין, יש, הרי תפסו אותם, את אלה, כל הגננות והזה שמתעללים בילדים הקטנים, אז הקדוש ברוך הוא לא מאמין לאף אחד, גם למלאך הוא לא מאמין. הוא בעצמו היה יורד, ומביא להם שם בשמן מחלמיש צור. היה בתוך הסלע, ונקראו דבש מסלע ושמן מחלמיש צור. היה אחד, היה בו דבש, השני שמן. שמן זה לא שמן שלנו, של זה, זה מין שמנים שמבריאים, שיש בהם כל המינרלים. והיו מוצצים, שתי מציצות היה להם. והיה דבש שחלב תחת לשונך, ועשר מותח כרח לבנון. והיו אוכלים ונהנים, והקדוש ברוך הוא בעצמו מאכיל אותם. ואז ראו אותו, ולא רק זה, גם העוברים שהיו, מלא נשים עוברות היו בדרך. נהיה הבטן שלהם כמו זכוכית, שקוף. וראו את הקדוש ברוך הוא והיו אומרים כולם, זה אלי וענווהו, אלוהי אביו וארו ממנו. מכאן למדנו הלכה, שמצווה יתנאה לפניו במצוות, שתכתוב לפניו ספר תורה נאה, תפילין נאה, וזה החידוש של תפילין, המקודם המפרשים, רגע, התפילין שאני מניח, אני לא רואה את הכתב, הכתב הוא נסתר, אני יודע מה יש בפנים, היה פעם אחת לא אשכח את זה, היה בחור אחד מסכן נסיים בישיבה, נתן את התפילין שלו לבדיקה, פתחו את זה, מצאו שם גרעינים של זיתים, גנב לו את הפרשיות, שם שם הגרעינים של זיתים. בא מסכן, היה בוכה. ומה אני אעשה? וכן זה הדרך. והוא, בלי סוף, איזה תקלות אתה מוצא. אז אתה לא רואה, ואתה אומר, תביא סופר נאה, כתב נאה, אבל מה נפקא מינה? הרי התפילין הן נסתרות, גם המזוזה. היא לא כתובה, היא לא פתוחה. אסור, עכשיו יש כאלה שמים מזוזות בבית, הוא שם את זה ממסגרת, ממסגר אותה. זה לא נקרא מזוזה. זה בתור יופי, אתה יכול. גם ספק מותר לעשות את זה. למה? מוריד אותה מקדושתה. כך כותב הרב פיינשטיין, יש לו תשובה, שאחד רצה לקחת מזוזה, לתלות עליו, אמר לו אסור. למה? הסופר כתב את המזוזה, לפני שהוא כותב, הוא אומר, הרי אני כותב לשם קדושת מזוזה. ואחר כך בכל שם ושם, הוא אומר, הרי אני כותב שם השם לשם קדושתו. אז זה קדוש. מה אתה לוקח את זה, משתמש בזה כמיע? זה לא בשביל זה. אם הוא לוקח את זה זמני, יש כאלה לדעת שהם דמיונות. הולך לבית משפט, תופס מזוזה ביד. כבר כמה פעמים השופט שואל אותו, כבר השופטים יודעים. מה יש לך ביד? מזוזה? הוא לא, כן. אז יפסיקו עם זה. כל דבר שנהיה, כתב הרב מעבר יבוק, כל דבר שנהיה כבר רגיל, זה כבר מאבד את האפקט שלו. הכתב גם רב מחצית השקל לגבי הדלקת נרות שבת. הרמה כתב, אישה ששכחה להדליק נרות שבת, מכאן ואילך תוסיף עוד נר. אבל כל הפוסקים אמרו לו, הרב חידה במקום, הביא את המתחת בנימין, הוא אומר לא לעשות כך, אלא תיתן תרומה, תתנדב בקבוק שמן זית לאיזו משפחה ענייה. חבילת נרות למשפחה ענייה, שומע? אז אומר, זה יותר טוב. ומה, תוסיף, כל המוסיף גורע, כך כותב במקום המחצית השקט. אומר שהרי, כתוב בתורה ביום שתים עשר ושתים עשרה, אבל לפני זה כתוב ביום השתי עשר, פרשת נשוא. מה זה השתי? נהיה 11. הלא אמרנו שתי, זה 12.
אשתני 11, כל המוסיף, גורע. סימניך דלעת. מה דלעת? כך כתב אבן עזרא. דעת, היה כתוב דעת, הוא הוסיף למד. עשה מזה דלעת קלבסה, זה טוב בשביל המרק, לא יותר מזה. ראש קלבסה. וכן, אומר, תכתוב 60, תוסיף לו למד, נהיה 30. ירד. אז יש אותיות שאם אתה מוסיף אותם, כל המוסיף גורע. אז מה הסוד? הוא אומר, לא בגלל הרמז, בגלל שכל דבר של מצווה שאתה עושה אותו בכמויות, אז זה מאבד את האפקט שלו. המצווה היא מיוחדת כשהיא ייחודית. אותו הדבר כתבו הפוסקים, למשל אדם לא הולכם, יש לו אבא חולה, או הרב שלו חולה. אז הוא כל יום מזכיר אותו, כל יום, 3 פעמים ביום. לא, לא שווה. תזכיר אותו פעמיים בשבוע. למה? כי הוא אומר כל יום, זה כבר נהיה מכני. אז הוא לא אומר את זה מהלב. הוא אומר את זה מן השפה ולחוץ, זה כבר מתוך הרגל. לא עלינו, אנחנו לא ככה מתפללים, אני אומר על עצמי. צריך להתפלל עם כוונה. כל ברכת המזון איזה מלחמה. לקחת סידור ולכוון, ובאמצע באים מחשבות, וכל מיני עניינים. לפעמים אפילו חידושי תורה, וזה כל זה יצר הרע. לא אמר הגאון מבינה, רב חיים מוולוז'ין כותב, שהגאון מבינה פעם הייתה לו קושיה חמורה מאוד, בגמרא. הוא לא ידע מה לתרץ, שומע אותי? וזה, אז עמד להתפלל. פתאום באמצע העמידה, בא לו תירוץ. שמח! גמר את תפילת העמידה, אמר יופי, בא לי תירוץ, אני אכתוב אותו. בא לכתוב אותו, זה שכח. והיה בצער גדול מאוד מאוד. אמר, זה עונש בגלל שבאמצע התפילה חשבתי על משהו אחר. אפילו זה תורה, אבל זה לא תפילה. היה בצער גדול. סוף דבר, בתפילה הבאה, בא לו התירוץ. מה יגרש אותו? לך מפה, זה יצר הרע. אחרי התפילה, גמר את התפילה, מצא 7 תירוצים. אמר זה, רצו לנסות אותו מהשמיים. לכן אדם באמצע התפילה לא יחשוב שום דבר אחר. היה עליו השלום, זה אני לא אשכח. פעם, מרבי היה הולך בדרך בבוכרים. הייתי ילד קטן. ופגשנו חכם אפרים כהן, אביו של חכם שלום. היה ראש המקובלים. ואבא היה מדבר איתו דברי תורה. תמיד היה שואל אותו כל מיני שאלות, עניין של סידור הרשש ועוד. אז הוא היה, שם היה, איך קוראים לזה? פול. בקלי אומרים בערבית. יש להם עיראקים, יש להם שיר, הם מקללים את האויב שלא יזכה לאכול, ומה היה כל בקלי. לא יזכה לאכול בקלי. שלם זה היה, העיראקים והמסרים, בקלי זה משהו, אבל יש בו הרבה ברזל. זה היו אוכלים אותו עם חומוס. עד היום המסרים, תלך שם, אמר לי אחד, היה בלקהרה, כבר 15 מיליון איש שם, יותר, היום כבר 25 מיליון היה. כולם ישנים שם ברצפה. היית פעם בקהיר? לא הפסדת. אז אמר לי, אחד היה שם, משנים שם משהו. אז הם כל לילה מה הם אוכלים? חובוס ובקלי, ופול. זה האוכל שלהם, הולכים לישון. וכמה מהם לא קמים בבוקר, גם טוב, יש דילול אוכלוסין. זה טוב. אז בקיצור, הוא היה בודק אותם, היו הרבה רכובים. אז זה המוכר אמר אותי, הרב תבחר לך, והוא היה בוחר לו. אז אבא מדבר איתו, אומר לו, תראה, אני עכשיו, יש לי סוגיה בעץ חיים עם קושיה, אני מעיין בה, ובינתיים בודק את הבקלי. אז הוא אמר לו, איזה בקלי זה, איזה זכות לאכול מזה. למה היה תוך כדי חושב על הלימוד ומתרץ תירוצים, מקשה קושיות, מחדש חידושים. אז זה היופי של התורה,
שהוא לומד אותה, אם עובד ולומד, אז אפשר, הצדיקים יכולים לעשות הכל יחד. תודה רב. כן. הרב, בהתחלת השיעור אמר לגבי איזה אמונה שהייתה לבני ישראל, לכולם, אני שואל את עצמי למה לא באותות מה בא מלך המשיח. לפי הדברים של הרב, איזה ניסים שהיו, איזה אפילו תלכות של בית רבן. עכשיו דוגמה, מה המלך המשיח? המצב הרוחני יהיה יותר טוב, אפילו שלא שייך מצב הרוחני. אתה שואל, דיברנו על זה כבר לפני 300 שנה, מה קרה לך? כן, בוא אני אגיד לך, אתה שואל, אם אז לא בא המשיח, היו במעלות כאלה, איך יבוא עכשיו? השאלה הזאת שאל אותה הרב המביט בספרו בית אלוהים. המביט היה בזמן מרן, משה בן יוסף טרני, היה חותם מביט. המביט לארץ ותרעד. אז הוא היה בדין של צפת, הוא קבור ליד רבנו הארי. אז הוא מקשה את הקושיה הזאת, הוא אומר, תדע, שעניין ביאת המשיח קודם כל, אז נגזרה גזרה כבר בין הבתרים, שיהיו ארבע גלויות, ונעמה חשיכה גדולה, תחתה שם מה ראשי הביא את הגמרא, מה זה הזרעה, אפילו את מלכות יוון, היה צריך להיות כל הגלויות האלה. ומשה רבנו ניסה לסדר שהכל יהיה עסקת חבילה אחת, לא עלה בידו. ככה הקדוש ברוך הוא גזר. לכן אמרו שירה נקבה, לשון שאחרי זה יש עדיין גלות. אותו הדבר עזרא הסופר, שהעלה אותם מבבל, שלח גם ליהודי תימן וגם ליהודי טולדו. טולדו היה שמה טולי טולה. אתה תראה, יש בזה לפעמים בהפטרה, הפטרה כמנהג האיטליאנים. מי אלה האיטליאנים? זה טולדו, זה חכמי טולדו, היו חכמים גדולים מבית ראשון, גלו לספרד, והיו שם. ואכן הנביא עובדיה אומר, גלו את החיל הזה אשר בצרפת, גלו את אשר בספרד, ירשו את ערי הנגב, הוא מתנבא. שהנגב עתיד להתבנות, יש שם מגדלים על הכיף כיפק. בקיצור, אז שלח להם, לא רצו. אמרו לו, תגיד לנו, יהיה אחרי זה גלות? אמר כן. כיוון שאת בית המקדש בונים בשר ודם, אז זה חסר שלום יחרב. אמרו לו, הנח לנו בירושלים הקטנה, ואתה תבנה את ירושלים הגדולה. אותו הדבר יהודי תימן, הם לא רצו לעלות, אמרו לו יש גלות, אמר יש גלות, לכן הם, יש להם עניין. זה מי כתב את המעשה הזה של תימן? הוא תימני בעצמו, עליו השלום רבי שלמה עדני, גאון גדול היה. הוא קבור בבית העלמין בחברון. הכתב מלא.